רבי מאיר היה צוחק מעוברי עבירה. עוברי עבירה תמיד בגמרא שמוזכר עוברי עבירה סתם זה מניין של נשים ועריות. אז היה צוחק, מה לא קשור חוץ, מה קשור ככה? טוב, בוא ננסה אותו. אז שלח לו אישה. יצר הרע, סמך מן, בא בדמות של אישה יפה שלא הייתה כמוה מעולם, ימות תובל קין, נעמד אחות תובל קין, עמדה מעבר לנער. כשרב מאיר ראה אותה, אז הגמרא אומרת שיש שם אחות מעל הנער, אז הוא החזיק בחבל והתחיל ככה כמו לוליין להגיע אליה. אז מהשמיים גזרו את החוט והוא נפל למים. אמר לו אותו מלאך, חזר להיות מלאך ולא אישה, אמר לו, אילב דרבי מאיר עתה, ומכריזין עליך במרום, היזהרו ברב מאיר ובתורתו, שביתי לדמך תרתי מאי. הייתי עושה אותך שווה שתי גרוש. אבל עצרתי באמצע. זאת אומרת, אנחנו לא צוחקים מעבירה עבירה. אנחנו יכולים לתת להם המלצה גדולה. נכון שהניסיונות הם קשים מנסו, בפרט בדור שלנו קשים מנסו. מבינים את הקושי, בוודאי. קושי הוא נורא והיום. אבל אתה מביא את עצמך לניסיון. זה שתדע, תתרחק קודם כל מעט עצמך מהניסיון. אל תביאני לידי ניסיון או לידי ביזיון. למה? שהניסיון הביא לידי ביזיון. אז תתרחק קודם כל מדברים שמביאים אותך לידי ביזיון. לידי ניסיון וביזיון. זה א', ב', דע לך, אותה עבירה שאתה הולך לעשות. אחרי דקה לא יישאר ממנה כלום בעולם הזה. אבל שמה יישאר לך כתם לנצח, וכתם כואב מאוד. כואב מאוד. ותעשה את החשבון. הווה מחשב הפסד מצווה כנגד שכר, הוא שכר עבירה כנגד הפסד. דה, בוא נהיה חכם. במה אני משקיע? בנה הרגית? הלך. אתמול היית בלונדון, בניו זילנד, לא יודע באיזה חור בעולם. נו, מה נשאר עכשיו? תספר לי. אתמול עשיתי ועשיתי, נו, מה נשאר עליה? אלבום תמונות. סיפרת לחבר'ה, פש, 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 יש כאלה כמו תחנת אוטובוס, פש, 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 פש. מה, מה נשאר מזה? כלום, אוויר, פש, זה מה שנשאר. כשלמדת תורה, זה נשאר שלך לנצח. כשלמדת תורה ורגשת פה את המילוי הזה של יום שלם, אף אחד לא יכול לקחת לך את זה. זה משהו שאי אפשר להכיל אותו בכלל.